שלום לכולם, ערב טוב, בוקר טוב, צהריים טובים, איפה שהם נמצאים. משהו קצר ממש על התקופה שאנחנו נמצאים ועל מה שאנחנו עומדים לקרוא השבוע. אנחנו נמצאים בתקופה קצת עצובה לעם ישראל, לא רק בגלל בית המקדש הראשון, שנת 3338 ליצירה, השני, 3828, יש לנו את גירוש אנגליה, 1290, גירוש ספרד, 1492, ועוד הרבה הרבה דברים שקרו בעצם בתאריכים האלה. מה אנחנו צריכים ללמוד מזה? מה אנחנו צריכים לעשות? להיות סתם עצובים, אני באמת לא יודע אם מישהו יכול להגיד לי שהוא עצוב בגלל בית המקדש. על מה אתה עצוב? מה העצבות כל כך? איפה אפשר לתפוס עצבות על משהו שבכלל לא ראינו, לא שמענו? אנחנו בכלל לא... מי שאומר לדעתי שהוא עצוב בגלל בית המקדש, קצת בעייתי. אנחנו צריכים לדעת על מה אנחנו צריכים להיות עצובים, למה להיות עצובים ומה נרוויח מזה. כל דבר יש לו איזה מסר עכשווי. התורה והיהדות היא לא רק היסטורית. אז אנחנו תמיד חייבים לחפש מה כרגע אנחנו עושים. והדבר הוא די פשוט. אנחנו מדברים על החורבן של בית המקדש בגלל שנאת חינם. אז הבנייה תהיה בגלל אהבת חינם. השאלה, להגיד בגלל שנאת חינם זה דבר אחד. ולתקן את זה, זה דבר שני. זאת אומרת, קל מאוד לדבר, תפסיקו לסנור, בואו נהיה נוער אחד השני, בואו נהיה מאוחדים, כוחנו באחדותנו. זה דברים מאוד יפים, אבל באמת קשה לבצע אותם, כי יש לנו איזה סוג של רצון לתקן את השני, לבקר את השני, את מי שלא בדעה שלנו. אנחנו תמיד, זה סוג של איזה טבע אנושי בעצם, להילחם בדעות השונות. ופה השאלה בדיוק איך אנחנו מסדרים את זה. עצות לא תמיד יעזרו. זאת אומרת, תעשה ככה, תעשה שם. היה פעם אחד, הכבשים שלו כל הזמן מתו, אז הוא הלך לרב, הוא אומר לו, הרב, מה אני יכול לעשות? הכבשים שלי מתים. אז הוא אומר, תשמע, אתה צריך לתת מעשר, תביא לי מעשר, אני אסדר לך את העניין. קיצור, נתן לו מעשר, הוא חוזר, הוא אומר, הרב, לא רק שלא עזר, הכבשים מתים עכשיו יותר מהר. מה אני יכול לעשות? אז הוא אומר, אתה יודע מה? אתה שאתה קובר אותם, שים מלח ותדליק נרות, ללא נשמת הרב הזה והרב ההוא, זה חייב לעזור. טוב, הוא חוזר, הוא אומר, הרב, עשיתי את זה, וזה גם לא עוזר, הכבשים ממשיכים למות. טוב, תעשה ככה, תעשה שמה, כל פעם נותן לו עצה אחרת, תקבות הבהמות עם הראש למטה, עם הרגליים למעלה, 20 עצות, 20 פעמים, הוא חוזר, הוא אומר לרב, עד שיום אחד הוא מגיע, הוא אומר, הרב, כל הכבשים שלי מתו, מה אני יכול לעשות? אז הרב אומר לו, חבל מאוד, יש לי עדיין מלא עצות לתת לך, מה אני אעשה עכשיו עם העצות? העצות לא תמיד עוזרות, אנחנו צריכים לדעת מה אנחנו יכולים לעשות, איפה אנחנו יכולים באמת לקחת את הימים האלה, חרדי, חילוני, אתאיסט, אבל לקחת באמת איזה מסר שהוא מתאים לכולם, מסר שאפשר לעבוד עליו, בלי קשר עכשיו לדון כל הזמן אם באמת היה בית המקדש או לא היה בית המקדש, אפילו שיש כל כך הרבה הוכחות, באמת לראות מה אנחנו יכולים לעשות עם הימים האלה, איך אנחנו יכולים לצאת מהם מחוזקים כולנו ללא הבדל דת ומין. אז ככה, קודם כל, אנחנו עומדים לקרוא עכשיו, להתחיל את החומש החמישי. דברים, אלה הדברים אשר דיבר משה. משה מתחיל לדבר ולסכם בעצם את כל מה שהיה. יש שם כמה דברים מעניינים שכדאי ללמוד מהם. קודם כל, משה מוכיח את עם ישראל. הוא מראה להם ומזכיר להם את כל החטאים שהם עשו בכל התקופה שהוא היה איתם. אבל מה שמעניין, שהוא לא אומר להם את החטאים בצורה ברורה, בצורה ישירה. אלא הוא מזכיר להם שמות של מקומות והם נזכרים בחטאים. זאת אומרת, בצורה לא ישירה. זה מסר ראשון. אתה רוצה להוכיח את השני? לא בצורה ישירה. לא לגרום לו בושה במה שהוא עשה. משהו צדדי. היה איזה רב אחד, היה מדבר על עצמו, ואז האנשים האחרים היו שומעים והיו מבינים. הוא היה אומר, היי, למה איחרתי היום לתפילה או משהו כזה? ואז הוא גם היה מבין שהוא גם איחר, אבל לא בצורה ישירה. זה דבר הכי חשוב. דבר שני, משה מחכה כל כך הרבה זמן, כמעט 40 שנה להוכיח את עם ישראל. אנחנו לפעמים אוהבים להוכיח על המקום. בוא נתחכה, גם אם לא 40 שנה, אנחנו לא יכולים לחכות כזה הרבה זמן. בוא נחכה לפחות 40 דקות לפני שאנחנו קופצים להוכיח את השני. וזה דבר שהוא חשוב לא פחות. משה רבנו גם הוכיח אותם לפני מותו. זאת אומרת שהם לא יראו אותו ואחרי זה ירגישו את הבושה כל הזמן. הנה זה שהוכיח אותנו, הנה זה שיודע את כל הדברים הרעים שאנחנו עושים. וזה עוד דבר חשוב לפני שאנחנו מוכיחים. אז בכלל לפני שאנחנו מתחילים להוכיח, אז יש מה שכתוב בתורה, הוכח, תוכיח את עמיתך.
עכשיו משה, גם אם הוא היה מגמגם, אבל בכתיבה לא, הוא לא צריך לכתוב פעמיים, הוכיח, תוכיח את עמיתך. הכוונה היא פשוטה. תוכיח את עצמך, תחזק את עצמך, ואז ממילא תוכיח את האחרים, ממילא זה יהיה אוטומטית. ברגע שאנשים אחרים יראו אותך יותר טוב, אז הם יבינו גם מה הם צריכים לעשות. אתה לא צריך להוכיח ולדבר בצורה אקטיבית. מספיק שאתה תעשה, ואחרים יראו. מישהו אמר לי פעם, אתה לוקח כוס, יש לך מים, או במקרה הזה קפה, אתה נותן לשני, אז לך זה יחסר, ואתה תיתן לו. אז יהיה לו קצת, וגם לך קצת, כי זה יחסר. אבל אם אתה עומד מתחת לברז של המים, והכוס כבר עולה על גדותיה, ומי שלידך גם מקבל מהמים, אתה לא, ממך לא נחסר, ולאחרים יש. זה מה שאנחנו צריכים לעשות. לעמוד מתחת ברז של מים, לעמוד מתחת מקום שבו אנחנו יכולים לקבל את הדברים הטובים, להיות אנשים יותר טובים, ואז ממילא זה משפריץ לאחרים. זאת אומרת, ברגע שאני אהיה אימור, זה משפריץ, יש כאלה שעושים תשובה. אתמול למדו לקרוא ולכתוב, כבר למדו זוהר ואת כל הדברים, כבר מתחילים לצעוק על כל האנשים, אתה לא עושה את זה, אתה תקבל גיהנום, אותה יסחבו בתוך סיר כזה, אתה תקבל גיהנום של שלג, גיהנום של אש, כבר מחלקים את הכל, כבר יודעים טוב יותר מאלוקים המתאים לכל אחד. בואו נעצור רגע, קודם כל תחכו 40 שנה לפני שאתם מתחילים להוכיח את כולם. דבר שני, תוכיח את עצמך, תתקן את עצמך, תתן לעצמך, תעמוד מתחת לברז מים אתה בעצמך, ואחרי זה כולם יקבלו מעצמך. אם יראו אדם יותר טוב, יראו אדם שבאמת יותר מחונך, אז הם יעשו גם יותר לאחרים, ואז הם באמת יתקרבו. אבל אם יראו שהדת הפכה אותך לבן אדם יותר רע, אז הם יתרחקו. זה דבר שהוא אוטומטי, זה דבר שאנחנו חייבים לדעת לפני הכל. היה פעם אחת ילד אחד, היה עם אבא שלו, והתחיל להגיד לאבא שלו, אבא, מה אתה עושה? אבא שלו אומר לו, תשמע, אני עזוב אותי, אני עכשיו מתקן את העולם, תן לי קצת שקט. והבן לא עוזב את האבא. פתאום האבא רואה איזה תמונה של כדור הארץ, הוא לוקח אותה, קורא אותה לחתיכות ונותן לבן שלו, אומר לו, קח, תתקן את כדור הארץ, תתקן את העולם. טוב, חשב, יש לי עכשיו שעתיים שקט ממנו עד שהוא יתקן את העולם. חוזר הילד אחרי איזה 10 דקות. הכל מושלם. כל התמונה מושלמת בחזרה. האבא תופס את עצמו, אומר, איך יכול להיות? איך עשית את זה כל זה מהר? כל כך חלקים קטנים וזה. אומר לו, הבן, מאחורי התמונה שהבאת לי היה מצויר בן אדם. תיקנתי את זה לפי זה, זה היה הרבה יותר קל. סיבבתי את הדף, והנה כדור הארץ מתוקן. זה מה שאנחנו צריכים לעשות. תקן את עצמנו, ואז ממילא, השאר הדברים, אנחנו נסתובב ונראה עולם מתוקן לגמרי. זה דבר הכי חשוב לפני שאנחנו רוצים לתקן את השם. וזה קשור לזמנים שאנחנו נמצאים עכשיו. איך אנחנו מפסיקים לסנוע? איך אנחנו מתחילים לאהוב? לא עם מצות ולא עם סגולות. דבר אחד פשוט. מחזקים את האני. זאת אומרת, את הגאווה החיובית, את מה אני שווה, מה לי יש. אל תראו את זה בתור גאווה, כי זה גאווה חיובית. זאת אומרת, בן אדם צריך להכיר את הכוחות שלו. להיות בטוח בעצמו. ברגע שאתה תהיה בטוח בעצמך, ברגע שאתה תהיה שמח עם עצמך, עם מה שאתה עושה, אתה תהיה שלם עם עצמך, מאושר, זה אדם שקיבל אישור שהדרך שלו ישרה, תהיה שלם עם עצמך, פתאום אתה תראה שאתה לא מחפש כבר את הרע של האחרים. זה, בצורה מסוימת זה כמו מראה. אני מחפש אצל האחרים, אם לי יש רע ואני לא מרגיש טוב עם עצמי, אז אני גם רוצה לחפש אצל אחרים. אני רוצה להרגיש גם שאחרים לא מושלמים בשביל להצדיק את הבעיות שלי. היה אחד הגיע לרב, אומר לו, הרב, הבן אדם שמוכר חלב, שקרן, גנב, הוא שם ליטר ובאמת אין שם ליטר, יש שם קצת פחות. הרב אמר, אני אזמין אותו לראות מה קורה. הזמין אותו, אומר לו, תשמע, אומרים שאתה לא שם בדיוק ליטר, אתה קצת מרמה. אומר, לא כבוד הרב, אני שם ליטר. אומר, אבל אומרים, אז מה הם אומרים, אבל אני שם ליטר. תשמע, אולי האבן, המשקולת שאתה שוקל בה היא לא טובה. לא הרב, זה חדש. אז אולי האבן שאתה שם בצד השני, פעם היו שמים אבן בשביל, במידה של קילו, בשביל לשקול קילו וכו'. הוא אומר, אולי האבן לא טובה. הוא אומר, לא, אני משתמש בלחם שמוכר האופה. באותו לחם הוא מוכר קילו. אני משתמש בו כדי לדעת את הליטר. ובאמת, אותו אחד שהגיע להתלונן לרב זה היה האופה. זאת אומרת, ברגע שבן אדם יש לו איזו בעיה מסוימת אצלו, איזו פלטה מסוימת, הוא הולך לחפש אותה אצל אחרים. ברגע שאנחנו נהיה יותר שלמים עם עצמנו, כבר נפסיק לחפש אותה אצל אחרים. לכן, בשביל להפסיק לחפש אצל האחרים רע, להפסיק לבקר, להפסיק את השנאת חינם הזאת, אנחנו קודם כל חייבים לחזק את האני, את הבן אדם, את עצמנו, להיות שלמים עם עצמנו. ואם אנחנו לא שלמים, אז לראות מה לעשות בשביל להיות שלמים, לחפש, לנסות כמה שיותר לחזק את הדימוי העצמי שלנו, את הביטחון העצמי שלנו. ברגע שאנחנו נהיה שלמים, אנחנו נפסיק כבר לחפש שנאת חינם אצל אחרים, נפסיק לחפש בעיות אצל אחרים, ואז ממילא
אנחנו נראה פתאום את העולם הרבה יותר מתוקן. זה אחד הדברים הכי חשובים כיום לעולם שלנו. אם אתם יכולים לראות את הסינה, את האנטישמיות שיש בעולם, זה גם השורש שלה. בסין, יפן, מקומות כאלה, אין כמעט אנטישמיות. יש הרבה מקומות שאין בהם אנטישמיות. האנטישמיות הגדולה, אתם יכולים לראות אותה בדת הקתולית, הנוצרית והמוסלמית. בעצם אם נרכז כמעט את הכל. ולמה זה קורה? בגלל שברגע שאני בטוח שיש רק אמת אחת, אז יש איזו תחרות להגיע לאמת הזאת. אז אם אני רואה מישהו שיכול לקחת לי את המקום הזה, אני חייב להזיז אותו בגלל שיש רק מקום ראשון אחד ואני רוצה לקחת מקום ראשון. וזה מה שהנצרות במידה מסוימת רוצה להיות מקום ראשון. אז אם היהדות מפריע לה, אז זה איום עליה, אז הם חייבים להעיף אותה. או המוסלמים רואים בציונות איום על התיאולוגיה שלהם, בגלל שבתיאולוגיה שלהם היהודי צריך להיות דימי. הרי מחלקים את העולם, דר אל איסלם, דר אל חרב, והאל אל קיטה, והעם הספר, הנוצרים, היהודים, הם בעצם דימי, הם נחותים יותר. אז ברגע שיש ממשלה, ויש ציונות, ויש כוח, ויש מדינה, אז בעצם מאיים עליהם, מאיים על האמת האחת הזאת, ולכן מתחילה שנאה. מה שאנחנו צריכים לדעת, שכל הנחלים זורמים אל הים. אין רק אמת אחת, יש כמה סוגים של אמת, יש כמה סוגים של דרכים להגיע לאותו מקום. אז אנחנו לא חייבים להתחרות עם השני. אנחנו יכולים להכיר גם הדעה, אנחנו לא חייבים לשנות את השני. אנחנו לא חייבים להבין את הדעה של השני, אנחנו כן חייבים לכבד את הדעה של השני. אבל זה נעשה רק מתי שנהיה שלמים עם הדעה שלנו. אם אנחנו לא שלמים עם הדעה שלנו, אז אנחנו מרגישים מאוימים, אנחנו מרגישים מאוימים, אז אנחנו לא יכולים לכבד את השני, ואנחנו מתחילים לשנוא אותו, מתחילים לבקר אותו, ואז מתחיל החורבן של בית המקדש. בעצם החורבן של בית המקדש לא היה עם מבבל, או מרומא, או מכל המקומות האלה. החורבן התחיל אצל היהודים, היהודים גרמו לזה, היהודים עשו אותו. שרפו את המחסנים של התבואה, הכל היה בעצם בחוסר הוודאות העצמי של היהדות, של היהודים באותו זמן, או של היהודים בזמן הזה. הבעיות אצל השונאי ישראל, אני גם מסתובב, עושה הסברה בכמה מקומות, ומסתכל ורואה מה קורה מסביבי, וזה כל אחד יכול לראות. הבעיה של ישראל זה לא הנוצרים היום, או אירופה, או האום, או כל מיני דברים כאלה. הבעיה היא יותר חבר'ה מתוכנו, שלא בטוחים בעצמנו, שלא בטוחים במדינת ישראל, שלא בטוחים בזכות על מדינת ישראל, לא בטוחים, מתחילים לפקפק בזה, אז גם אחרים יפקפקו. מה אנחנו מתלוננים, מה לנו להלין על אחרים, מתי שאנחנו לא בטוחים בעצמנו. זה דבר פשוט, וזה בעצם הסוד פה לכל העניין. זה השורש לכל המלחמות. ברגע שאנחנו נהיה בטוחים באמת עצמנו, במה שאנחנו עושים, בדרך שלנו, נפסיק להרגיש מאוימים, ונכבד את השני, ונראה שגם הוא יכול להגיע לאמת שלו. היהדות אף פעם לא חיפשה שכולם יהיו יהודים. וזה אחד הדברים הכי חשובים שאנחנו למדים מהפרשה של השבוע, מהשבוע הזה, מהתקופה הזאת. אין סיבה סתם לשבת על הרצפה ולהיות עייף, ולהיות עצוב. זה לא המטרה. המטרה היא לא סתם לבכות, ואז יום אחר כך להיות שמח, ואז עוד הפעם לבכות, ואז פורים, ואז יום כיפור. המטרה היא לקחת מסר, לקחת אינטראקציה עם התקופה הזאת. אתם יודעים שבשדה של החלקיק האלוהי, X, איך בעצם כל חלקיק קיבל מסה אחרת מהרגעים שאחרי המפץ הגדול? מה שהתיאוריה של X מסבירה, שבעצם יש השדה של X, אפשר לדמות אותו לשדה של שלג, לאר של שלג. בן אדם עושה סקי. אז אם הוא הולך עם ציוד סקי רציני וזה, הוא עף מהר. אין לו כמעט אינטראקציה עם השלג, אז הוא כמעט לא לוקח שלג, אבל הוא הולך הרבה יותר מהר. השני, אין לו ציוד כל כך רציני, יש לו איזה סוג של נעליים מסוימות, הוא הולך הרבה יותר לאט, יש לו הרבה יותר אינטראקציה עם השלג, הוא לוקח יותר שלג, אבל הוא הולך יותר לאט. אחד אין לו גם מצא, יש לו רק נעליים רגילות, אז הוא כמעט נכנס בשלג, הוא כמעט לא זז, יש לו הרבה יותר אינטראקציה, אז הוא לוקח הרבה יותר שלג. ובן אדם בכלל ששוכב על זה, יש הרבה יותר מסה, הרבה יותר אינטראקציה עם כל הגוף של השלג, ולכן הוא לוקח הרבה יותר שלג. אנחנו לא צריכים לרוץ את התקופות האלה, אנחנו צריכים לשבת על התקופות האלה, לשכב על התקופות האלה, לקבל אינטראקציה עם השלג הזה, ואז באמת אפשר להצדיק את השם החלקיק האלוהי. זה בעצם חלק שנכנס בתוכנו. חלק מהמצווה של להאמין באלוקים זה להאמין בכוח שלנו, בנשמה שלנו שהיא חלק ממנו. וזה הפתרון, לא לכל הבעיות, כמובן, תמיד יכול להיות בעיות, אבל לפחות זה לא רק עצה. איך להפסיק לשנוא את השני. זה איך להתחיל לאהוב את עצמי, ואז ממילא אני אוהב את אחרים. לכן כתוב, ואהבת לרעך כמוך. תאהב את רעך כמוך. אם אתה לא אוהב את עצמך, אז איך תאהב את השני כמוך? אתה צריך להתחיל לאהוב את עצמך, להתחיל לקבל ביטחון עצמי בך, אתה תראה פתאום איך כולם פתאום יותר טובים. למה? כי המבט שלך בעין ישתנה.
אתה תראה אותם בצורה יותר טובה, כי ברגע שיהיה לך טוב בפנים, אתה תאהב יותר את האחרים. ואז ממילא זה גלגל. החיים שלך יהיו יותר, יותר חיוביים מאשר חיים שליליים. זה מה שאמרתי לקבוצה אתמול של מנהיגים ופסטורים וחברי פרלמנט שאוהבים מאוד את ישראל. וביקשו ברכה. אמרתי להם, אני לא מברך, אבל אני רק אגיד לכם דבר אחד. אנחנו קראנו בפרשה של בלק, מברכך ברוך ואורך ארור. מי שמברך אותך יהיה ברוך, ומי שמקלל אותך יהיה מקולל. מה הכוונה? אמרתי, מי שמברך אותך, מי שמברך את עם ישראל. אמרתי להם, אתם שאוהבים את עם ישראל. החיים שלכם הם חיוביים, כי אתם רק מברכים, אתם רק רואים את הדברים הטובים. לראות את הדברים הטובים, זה הברכה הכי גדולה, כי החיים שלך מבורכים, כי אתה מבורך, כי אתה רואה דברים טובים. אז ממילא אתה מסתובב בעולם עם חיים כל כך חיוביים. אבל אם אתה כל הזמן מחפש את הדברים השליליים, איך מכל דבר לראות שלילי, אז החיים שלך מקוללים. לא כללה עכשיו איזה מחשף או איזה שד יגיע ויקלל אותך. לא, זה משהו פשוט מציאותי. בן אדם שרואה רק שלילי, החיים שלו יהיו שליליים. אני מברך אתכם שנזכה באמת להעצים את האני האמיתי שלנו, ומכוח זה אנחנו נאהב יותר את השני, אנחנו נהיה בטוחים יותר בעצמנו, אנחנו נרגיש פחות מאוימים מהשני, נוכל לבנות בחזרה את בית המקדש, גם לא עם הפיזי, אבל לפחות החיבור הזה שהוא כל כך חשוב. וזה יגיע, קודם נתחבר לעצמנו, נוכל להתחבר גם לאחרים, ונוכל להגיע למצב האמיתי שמחה. לצאת מהעצבות הזאת, זה מה שכתוב, הזורים בדמעה ברינה יקצור, ומי שזורע עם דמעה, בסוף בטוח שהוא ישתמש בשמחה. אנחנו עכשיו עומדים בתוך שלושת השבועות האלה, 21 יום של עצבות, אבל עוד מעט יהיה לנו 21 יום של שמחה, שזה מראש שנה עד יום האחרון של סוכות. העצבות הזאת היא עצמה גורמת, היא עצמה תגרום לשמחה בסוף. רק אסור לנו לוותר על ההשפעה שלנו גם, להאמין בעצמנו, להאמין בכוח של עצמנו. מי שמאמין בכוח שלו, בחזון שלו, הוא יכול להגיע רחוק. מי שמבטל, מי שחושב יותר מדי, וזה בסוף הוא לא מאמין בעצמו, הוא רואה רע אצל אחרים והוא נפח לשלילי. יהיה לכם את הברכה הזאת שתתקיים, נתראה כאן גם שבוע הבא לפני הפרשה. תודה רבה.